Kolejna informacja. ישבנו הרבה זמן עם להגיד מה... הגענו למסקנה שכן. לא אכפת לי מימין ושמאל. נולדתי כדי לסבול, כי אני הפלסטיני החדש. כולם אומרים שבא הקץ, אז זה הזמן להתפוצץ, כי אני וגם מיכל הפלסטינאים החדשים. שלא נותר אף מחסה, אני לא יודע מה אעשה, כי אני הפלסטינאי החדש. ובאמת, כשמסתכל על העננים ומסביבי רק עפים טילים, מישהו יודע מי אני? מישהו יודע מי